למד אותנו להתפלל, כשם שיוחנן לימד את התלמידים שלו. כשאתם מתפללים, אמרו, אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך כמו בשמיים כן בארץ. את לחם חוקנו תן לנו יום יום, וסלח לנו על חטאינו, כי גם אנו סולחים לחוטאים לנו. לידי ניסיון אל תביאנו, כי אם חלצנו מן הרע,